עשיתי קעקוע על הזרוע. רוצים לראות את הקעקוע שעשיתי על הזרוע? כתבתי סתם זה טוש, כדי שאנשים יראו את הקעקוע ויגידו, רגע, מה זה? זה קעקוע? זה טוש? אנשים לא ידעו מה הם רואים בעצם. כל הקטע עם קעקוע זה להיות מקורי. אתה לא יכול לעשות משהו שכולם עושים, לעשות לב ולרשום אוהב את אימא. צריך להיות מקורי, אז אתה עושה משהו מקורי. סתם זה טוש. זה הקעקוע הכי מקורי שבן אדם יכול לעשות. שאנשים יבואו, יתחילו לגעת בזה, לשים מים, לנסות למחוק את זה, להגיד, רגע, אולי זה טוש, אז אם זה טוש, אז זה ירד. אבל זה לא ירד, כי זה קעקוע. אז הם יגידו, מה זה? איזה טוש זה? זה חתיכת טוש. בעצם קעקוע, מה זה קעקוע? זה כמו טוש. זה כזה, אתה עושה ככה, אתה כותב. כאילו, אתה יכול לכתוב, לעשות קעקוע על נייר, לכתוב מצרכים, רשימת מצרכים למכולת. יכול לעשות עם קעקוע על גבי דף נייר, עם קעקוע אתה יכול לעשות. אז אני עשיתי קעקוע. סתם, זה טוש.